איבדנו אמון בכם. חברי ממשלת החורבן של השביעי באוקטובר, הדם שלנו על הידיים שלכם, ואתם נדבקים לכיסא כאילו זו לא אשמתכם. מעבירים מיליארדים על מיליארדים לישיבות ללימוד תורה, כאילו כלום לא קרה. מסרבים להשתתף בנטל, ממשיכים לעשות טעות אחרי טעות אחרי טעות, בורחים מאחריות. איבדנו אמון שהממשלה הכושלת הזו תדע לדאוג לאנשי המילואים, לחטופים, למשפחות, לעצמאים, למפונים, לחיילים, לחקלאים, לפיצויים, לחינוך של הילדים, לביטחון, מהדרום עד הצפון. על הטעויות שלכם כולנו שילמנו בדם, אבל העם הזה חזק יותר מהממשלה שלו, והעם הזה אומר שהפעם אין כפרה. העם הזה רוצה את המנדט שלו בחזרה. איבדנו אמון בממשלה הזאת. בחירות עכשיו.